פרסם תמונה שלך קורצת עם חיוך, כתבת שאת אוהבת קירבולים בפוך, את ברשימת החברים של מישהי שכבר שנים שכחתי מי זאת ועל מה אצלי ברשימה. את שאלת מה המצב, נו מה אתה עושה עכשיו, כי במקרה אני פנויה, בוא נארגן איזו פגישה, אולי אקפוץ להופעה, אגיע בסיום מודע. היי, יו, תומר ג'י, זאת אני, מהפייס. תמונת פרופיל של דוגמנית מהז'ורנל, אוהב המציאות יותר כמו מירי פסקל. הוא כל הזמן מולי, הפייסבוק, באייפון או בבלקברי, את פייסבוק, את אונליין, דבר איתי בפייסבוק, אני בחול, כנסו באול, תראו תמונות עכשיו בפייסבוק. הוא כל הזמן מולי, הפייסבוק, באייפון או בבלקברי, את פייסבוק, את אונליין, דבר איתי בפייסבוק, אני בחול, יו איזה קול, כל התמונות עלו לפייסבוק. הוזמנת על ידי די-ג'יי משהו להיות פן של די-ג'יי משהו, שיהיה בסטטוס הוא כותב, אני בהקלטות, לא להפריע, לא לשלוח הודעות, אבל הצ'אט הוא מחובר, מגיב ולייק לכל דבר, הוא מפרסם שלמחר עם ליידי גאגה סגר. שואל מה המצב, נו מה אתה עושה עכשיו, כי גם אני עסוק וסתם מופיע בכל העולם, ויש לי מסיבה פרטית, אולי תבוא נרוקסית. תגיד, מישהו הגיע? לא, אה? טוב, נו, בטח מאחרים. ברור פרסם שיש כאלף מוזמנים, אבל רק הוא יישאר כי אין לו חברים. הוא כל הזמן מולי, הפייסבוק, באייפון או בבלקברי, על פייסבוק, את אונליין, דבר איתי בפייסבוק, אני בחול, כנסו באול, תראו תמונות עכשיו בפייסבוק.